The first stage of the IDF operation launched in North Gaza was concluded Monday after troops pulled out of the Jabalia refugee camp, winding up the three-day operation in which 100 terrorists were killed and 80 Palestinians arrested. Chief of Staff Lieutenant General Gabi Ashkenazi had recommended Sunday keeping up the intensive military pressure on Hamas. Hamas perceived the pullout as a victory. Rare footage provided by the army shows a stockpile of weapons, grenade launchers and explosives soldiers found in mosques and homes in the camp. מה שאנחנו רואים פה זה תיל דו-גידי. לפני שאנחנו נמצאים פה זה מסגד. הכוח הראשון שנכנס לפה לסרוק את הבית הזה למעשה שאמור להיות בית מבנה מעוגן, מסגד שמור כביכול. ופה אתם רואים תיל דו-גידי שיצא מתוך הדלת הזאת לתוך ציר הראשי פה, ולמעשה מתוך הבית הזה הופעלו מטענים. אתם רואים פה גם זה של קפיצים של מחסניות, של קלאץ'. זה רק מראה שבסוף משתמשים גם במבנים כאלה כמו מסגדים כנגד כוחותינו. In the building, soldiers found stockpiles of weapons, further proof that terrorists opt to launch their attacks from inside civilian populated areas. הדבר הזה יכול להיות ממולכד ולכן אני לא מנסה לגעת בזה. יש פה גם, כמו שאתם רואים, מצלמה שכנראה ברגע שלוחצים על הכפתור הירוק זה סוגר איזשהו מעגל חשמלי ומפעיל מטען, טלפון, מחסנית של קלאץ'. זה מונח פה בתוך המבנה. כנראה מפה ניסו להפעיל על כוחותינו בציר הראשי פה מטענים שהיו פה במרחב. במהלך הפעילות נחשפו תשתיות מחבלים, אמל"ח ותשתיות פח"ע נוספות. במהלך התנועה זוהו מספר שיגורים באור ראשון, מספר שיגורים של רקטות לעבר העיר שדרות. השיגורים האלה זכו לתגובה באש. הכוחות קיבלו מכת אש בכניסתם לתוך השטח, הגיבו באש ופגעו במספר חוליות של מחבלים. בסך הכל במהלך הלחימה הטנקים קיבלו אש חזקה מנגד, ירי נ"טים וירי של פצצות מרגמה לעבר הכוחות. בלחימה עד כה אין לגדוד נפגעים, ואני חושב שסך הכל הייתה פגיעה טובה מאוד בתשתית, חשיפה של תשתית ופגיעה בחוליות מחבלים. בסך הכל הלחימה פה הייתה למול חמושים שירו ממבנים מאוכלסים בחלקם, ירי צלפים, ירי נ"טים, הפעלת מטענים, הסתערות כזאת או אחרת על כוחות שלנו, ואנחנו כמובן למול מקורות הירי ירינו וישבנו באש, עשינו מה שצריך לעשות. Footage shows a complex situation the troops were forced to operate under while operating in the camp. Soldiers moved cautiously and carefully, constantly on alert.